היי, תום טרגר כאן, ברוכים הבאים לבריינסטורם, אני כאן עם עמיתי למקצוע, מיכאל מזרחי ואור פז. אנחנו בעצם, ואני לא רוצה להגזים, גאוני שיווק. היום אנחנו הולכים לתת לכם בעצם הצצה מאחורי הווילון של עולם הפרסום, אנחנו הולכים להמציא פרסומות למותגים ממש מולכם. בעצם פרסומות שאתה רואה באינטרנט ככה, כאילו אתה אומר איך זה קרה? איך זה הגיע למצב הזה? אז ככה זה קורה. כשאתה רואה פרסומת ואתה אומר, מה לעזאזל הם חשבו לעצמם, מה זה אמור להביע? אז פה הקסם קורה. יש לנו עוד שעה לפני שהיום העבודה מסתיים. אנחנו צריכים לתקתק כמה שיותר בריפים. עבודה של פרסומאי, עבודה קשה, שעה אחת ביום. שעה ביום, מתקתקים, דוחפים. כל שעה הזמן, ארוחת צהריים. צהריים, קפה, פינג פונג. בואו נתחיל מהבריף הראשון. המזמין זה חברה שנקראת וואו ילקוטים. התוצר שהם רוצים זה פרסומת שפונה לקהל יעד חדש. הקווים המנחים הם שעד עכשיו וואו ילקוטים פנו אך ורק לקהל היעד הברור, לילדים. ומפילוח שוק חדש שנעשה במשרדי החברה, התברר כי יש נתח שוק לא מנוצל, אנשים בני 50 פלוס. אז הם רוצים לקרוא ילקוטים לילדים לבני 50 כן, פלוס. עכשיו הערכים שמנחים את המוצר זה רעננות, צעירות, צבעוניות וחלקלקות. מה זה חלקלק? פיזית כאילו? פיזית. אתה נוגע בתיק, זה חלקלק? מבחינת הערכים. הסחורה שוואו ילקוטים מספקת, ילקוטים עם מדפסים של הסדרות האהובות והמוכרות, המורדים, טיטוף והפיג'מה. המורדים! אז אני מדמיין ככה, אני מדמיין דוב, מכות רצח, מכות רצח, סתם מישהו ברחוב. למה אבל תמיד צריך ללכת כאילו לאלימות? כי זה מה שתופס, כי זה מה שתופס היום. 5 שניות ראשונות אתה צריך להראות דוב מכה מישהו. אתה צריך לראות דוב או מישהו מחופש לדוב? דוב, אם כבר. דוב, אם כבר. CGI של דוב. CG של מישהו שמחופש לדוב. רגע, אבל לא יהיה זול יותר, פשוט זה מישהו מחופש לדוב. אבל זה פרודקשן ואליו יותר גבוה. value. אז אני אומר כזה דבר. שוט ראשון זה בלק, אוקיי? מסך שחור. אוקיי. ואז שומעים זיפ כזה של פתיחה של זה. וזה כאילו מתוך הזה. טרנטינו, אוקיי. כן, ורואים דוב. הדוב פותח את הילקוט. אבל זה דוב שהוא בן 50 פלוס. איך יודעים אבל? כתוב, יש טקסט שכתוב, כן, כזה, אבי הדוב, 53, אב לשלושה, והוא קורא, שרית, הסנדוויץ' שלך מוכן. וכל הפרסומת היא מתוך הילקוט. אוקיי. וזהו. אבל לא יודע. אני אגיד לך את האמת, אני חושב שאור צריך להביא פה רעיון. בואו בלי דובים. בלי דובים. אוקיי. מה עם הילקוט הוא דוב? הם כתבו משהו על דובים? לא. לא. הם כתבו שצריך חובה שיהיה דוב? לא, פשוט אני זוכר מהעבודה הקודמת שעשינו, ש50 פלוס מאוד אוהבים דובים. זה נכון. זה במקרה היה פרסומת למשהו שקשור לדובים? לא. כאילו זה היה לגן החיות, אבל זה לא... אוקיי, יש לי. נו. זה בוקר, אוקיי? כן. ילדה קטנה, היא באה ללכת לבית ספר, התיק שלה מוכן, אמא שלה מכינה לאוכל, אבא שלה שם לה את לא יודע, את הספרים של המתמטיקה. בזמן שהילדה אוכלת, צ'יינג פוקוס מאחורה, שאיפה שיש את התיק, סבא שלה בא, גונב את התיק, הולך. ואז ילקוט יאו, לא רק לילדים. וואו ילקוטים, ברור שלא תשלוט בעצמך. רגע, אני יכול הצעה אחת? כן. אוקיי, אז הזקן אחרי שהוא לקח את הילקוט. לא אהבתי. רגע, שנייה. אז הזקן אחרי שהוא לקח את הילקוט. לא אהבתי. רגע, תן שנייה. אז הזקן אחרי שהוא לא גנב את הילקוט, הוא יוצא החוצה, דוב, מתקיף אותו. די. זה מישהו לבוש כמו דוב, מפוצץ לו במכות, זה לא נעים לצפייה. זה אלים ברמה לא נורמלית, זה כאילו, זה דפוק. ואז יש שני ילדים, מסתכלים על זה, אחד אומר, מה, לא צריך לעזור לו? והשני אומר לו, לא. וואו ילקוטים. טבעי שלא תעצור את עצמך עם הדוב. כשדובים. בום, מושלם. איך שזה נאמר עכשיו, בום, מושלם. טוב, חבר'ה, אני מרגיש שהרוחות קצת למטה. כן. יש לנו עוד חצי שעה עד שהחנות של הדונאטס פה ממול נסגרת. חייבים לתקתק את הבריפים האלה. כמה שיותר מהר, כמה שפחות השקעה. כמה שפחות השקעה, כמה שיותר דונאטס. זה הגישה. כמה שפחות השקעה, כמה שיותר דונאטס. אז יש לנו בריף, קיבלנו בריף מהמועצה לפירות.
אוקיי, אוקיי. זה אלה שמה, הם יוצרים את הפירות? לא, הם הם אחראים, חותכים את הפירות? הם מוכרים את הפירות. הם משרד דואגים שיהיו פירות? שאנשים יאכלו תאכל. פירות. בעבור כסף כמובן. למה? כי אכפת להם כאילו? לא, הם עבור רוצים את כסף. הכסף שלך. חלאות. כן. לא, בוא לא נגיד את זה. אנחנו בצד לא, הם שלהם. משלמים אנחנו בצד ברור, שלהם כן. כי הם משלמים לנו. ברור, כן. אז לא משנה כמה הלקוח הוא נוראי, יכול להיות ניאו-נאצי מצידי, הפרסומת תוציא אותה מדהים. כל עוד משלמים לי, לא אכפת לי. ברור. לי אין נשמה. זה לא משנה בכלל. אוקיי, אז פרסומת להעלאת המודעות לאכילת פירות, ויש קו מנחה אחד, מאוד פשוט, אסור להשתמש בפירות. הסיבה היא שאין להם את הזכויות לשימוש. אז אתה לא יכול להראות פירות. אפשר בפרסומת. להראות. אפשר לדבר על פירות? כן, אפשר להגיד מה שאתה רוצה, אפשר להראות. אתה יכול רק לדבר עליהם. איך אבל להם אין... אין, זה זה משהו- עניין, כן. עזוב, זה פוליטיקה, זה אל פוליטיקה. תיכנס לזה. אל תשאל שאלות. אתה רוצה להתחיל? אוקיי, אז רואים אימא, והאימא באה לילד ואומרת לו, דני, למה אתה לא אוכל יותר המבורגרים ודברים שמנים ומגעילים, שיעשו לך רע, שיעשו לך צרבת? והילד אומר, אבל אימא, לא, אני רוצה תפוח. איזה תפוח נראה לך? והיא סותרת לו. היא נותנת לו אגרוף. בומבה כן, ממש, השיניים שלו עפות מה... זה למה הכל הולך רגע, לאלימות כי זה איתך? תופס, אלימות מוכר. בקיצור, רואים את זה אתה יודע, מהירות מאוד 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 נמוכה. פוינט אוף ויו של האגרוף. פוינט אוף ויו של אגרוף, היא מתחילה להרביץ לו, אתה לא מבין. כאילו. למה כל הזמן זה מכות? רגע! אבל כל הזמן זה... רגע. תן לה אמן. תן לה אמן. תן לה. בקיצור, יש לך 30 דקות רצוף של אימא מרביצה לבן שלה, בצורה הכי גרוטסקית שאי פעם ראית. How do you call this act? ואז יש את הלוגו. המועצה, תקנו פירות. אני שונא את זה. אני גם לא רציתי להגיד כלום, אבל אני גם שונא. תשמעו, אני לא רציתי להעליב, אבל גם אני שונא את זה. אוקיי, טיפה בוא נלך יותר. לכיוון אחר. אוקיי? אתה תמיד דווקא, יש לך את הרעיונות שיותר הם קשורים ללב והם יותר לרגש. כן. אז בוא תן לנו משהו מהעולם הזה. האמת שחשבתי דווקא ללכת לקמפיין טיק טוק. אוקיי. אני שציר. ישר שונא את זה, אבל אני מוכן לשמוע. אני שונא את מה שאנחנו עושים. אז אני אני שונא רוצה, את עצמי. תקשיב, אני רוצה לעשות אתגר של אנשים, של ילדים כמובן, כן. שהם עושים כאילו, הרי אנחנו לא יכולים להראות פירות. אז הם עושים כאילו הם אוכלים פירות, נגיד הם עושים, זה מין אתגר ריקוד כזה, והם כאילו, יש מישהו והוא אוכל בננה, והוא עושה את הריקוד, ויש מישהו שאוכל תפוח והוא עושה את הריקוד, וזה השטג תאכלו פירות. אבל לא רואים שהם אוכלים פירות. כן, אבל יהיה, זה האתגר. ונוציא סאונד בייט כזה, לתוך ה... כן. וואו, זה טוב. וצריכים אהבתי. לעשות לזה ליפסינק, תאכלו פירות. אהבתי. סולד? לא. זה היה רע, אני רוצה שנחשוב עוד קצת. אז למה אמרת כל כך הרבה פעמים שאהבת את זה? כי זה, אתה יודע, אין זמן, זה אין זמן, להחמיא לך נגמר רגע. הזמן, עוד שנייה אנחנו... יש לנו עוד 3 דקות להקשות לבריף הזה. אוקיי, תקשיבו, רואים מישהו, הוא אוכל בננה, זה אבל... טיקטוק? רגע, לא. אוקיי. הוא אוכל בננה, אבל זה לא בבננה. מה זה? זה מין, לא יודע, זה מין משהו מישמש כזה של, אתה לא מבין, זה צורה אבסטרקטית כלשהי, אבל יש חץ באפטר, שכתוב לך, זה בננה. זה מין מישמש של כלום. הוא נוגס בזה, הוא נוגס בזה והוא אפילו לא יודע איך להחזיק את זה בדיוק. הוא נוגס בזה, הוא מתחיל להקיא. מתחיל להקיא ממש ממש חזק, אוקיי? אבל אז... זה נותן לי רעיון אחר. כן. ילדה. כן. היא יושבת על ספסל, מחזיקה המבורגר. עסיסי. כן. המבורגר מצולם יפה. יפה, כזה יפה. עם ירקות בפנים וכל מה שצריך, בשביל שההמבורגר יהיה טעים. היא נותנת ביס בהמבורגר, אוקיי? והיא תוך כדי, שומעים את המחשבות שלה, והיא אומרת, וואו, זה טעים. המבורגר זה טעים. ב-ASMR. ASMR, מה שאתה רוצה. וואו, אני אוהב את ההמבורגר. המבורגר זה טעים. איזה טעים זה לאכול המבורגר, אוקיי? המצלמה עושה 360, והם מגלים שהיא אוכלת בננה. רגע, אבל אסור להראות בננה. הנה הקאץ'. זה תמונה של בננה. לא, הנה, יש לי... הנה הקאץ', נהפוך את זה. נהפוך את זה על הראש, מה שנקרא. אוקיי. המצלמה מסתובבת סביבה ורואים שהיא מתה. ואז כתוב, תאכלו פירות. אל תחשבו ככה, המבורגר זה אמנם טעים, מאוד. מאוד מאוד, בבולד. בול אנדרליין כמה פעמים. כן, בסוגריים, מקדונלדס, בורגר קינג, בורגראנץ', סגור סוגריים, אבל תאכלו פירות. פירות זה יותר טוב. אני חושב שיש את זה. מאוד אהבתי את זה. תודה. האמת שאני מאוד מבסוט, אבל אני גם ממש ממש רוצה לאכול דונלד. אוקיי, הלקוח הוא בנק תרשום. התוצר הוא פרסומת שמציגה את הערכים החדשים של בנק תרשום. הם עושים... עושים שינוי ב... כן, הבנק שהוא הכי חבר שלך.
כמו פפר. לא. אל תגיד פפר. לא. זה לא כמו פפר, שטופ, זה לא כמו לא. פפר בכלל, אסור להזכיר פפר. עכשיו, אוקיי. יש קווים מנחים. אסור להזכיר פפר. הבנק צריך להיראות הכי ידידותי, סחבק, החבר הכי טוב שלך. אוקיי. הבנק שרוצה אך ורק בטובתך. אוקיי. אסור להזכיר את גרמניה הנאצית. כן, שזה ה-go-to. אסור. בגרמניה נאצית לא, אסור. כן. והפרזנטור הוא כפיל של מייקל ג'קסון. אבל לא בהכרח צריך להתייחס לזה שהוא דומה לו. יואו, יש לי פרסונה מדהימה, תקשיבו, זה שני חברים, גיל 20 ומשהו, יושבים על ספה. ואחד אומר לשני, יואו, איך הבנק שלי זייתי, יואו, אתה לא מבין איך הבנק שלי זייתי. והוא אומר לו, כן, גם הבנק שלי כל יום הבנק שלי זייתי. ואז פורץ דרך הדלת, הכפיל של מייקל ג'קסון עושה מונווק אליהם, ואומר, למה אתם בבנק הגרוע שלכם? תעברו לבנק. בעברית? כן, בעברית. ואז הוא עושה מונווק החוצה, ואז הם אומרים, זה רעיון מדהים! זה רעיון מדהים! ואז עולה, בנק תרשום, החבר הכי טוב שלך. אני לא רואה אתכם מתעלים על זה. אני לא רואה את זה קורה. אוקיי, רעיון אחר. כן. זאת מסיבה, אוקיי? זאת מסיבה, אבל זאת לא מסיבה של בני אדם, אלא זו מסיבה של לוגויים. רגע. זה מצויר? זה מצויר, כן. הוא מזהה את כל הלוגויים של כל הבנקים. של מלא חברות, דיסני, מקדונלדס. של בנקים, של... אני לא בטוח שאפשר להשתמש בזה. נפתור את זה נפתור בפוסט. נפתור באפטר. נפתור באפטר. רואים לוגו של דיסני, רואים לוגו של MGM, לוגו של... של הלוגו של אפל. מדינת ישראל. עכשיו, מה קורה? עכשיו הלוגו לא שם. למה? חור אופנתי. זה בנק צעיר. עכשיו הוא נכנס דרך הליקופטר, כן? ואז הוא משתין על כל שאר הלוגויים. משתין על הלוגו של פייסבוק, משתין על הלוגו של מקדונלד, משתין על הלוגו של פפר, כן? ואז סלוגן, הבנק הכי צעיר. היא. אבל אין שום אזכור בבריף לזה שהבנק צריך להיות צעיר. איפה הפרזנטור? הוא חבר שלך. הוא הכי חבר. הוא הכי חבר. יודע מה, זהו? לא נורא. אז מה? תשמע, אני אוהב את הכיוון, אבל יש גם את הבעיה הזאת של הפרזנטור, כי אתה הוספת את ה-voice over שלו בסוף, צריך לראות. זה היה ברור שהוא אומר היא. אולי הוא לא קופץ מהפריים, הוא עושה היי, ואז יורד. אני לא... כן, זה כן, לא... זה לא... לא, לא, חברים. אולי נעשה איזשהו קמפיין מחתרתי כזה, משהו... יותר מחתרתי. לא משתין על לא, לוגויים אחרים. מחתרתי בקטע שלא כאילו יודעים שזה לא שזה in your face. פרסומת. הבנתי. אוקיי. בוא נביא, שלא יודעים שזה פרסומת. אז בוא נעשה כאילו... 3 מעודדות. 3 מעודדות. והן אומרות, תנו לי א', תנו לי ב', תנו לי ג', תנו לי ד', אוקיי. תנו לי ה', תנו לי ו', תנו לי ז', תנו לי קאט. הבנק שהוא החבר הכי טוב שלך, היא. אז אפשר שאחד מהמעודדות יהיה הדמות הזאת, מייקל ג'קסון הזה. לא. לא, כי זה in your face, אתה תבין, אתה תראה את הפרזנטור, אתה תראה חקיין של מייקל ג'קסון, אתה מבין למה? כי אז אתה רואה את זה ואתה אומר, what the f***? כן. מה זה? זה מה זה מעניין. אומר? כן. אוקיי. כולם יגידו, מה זה? מה זה? קחו את הכסף שלי, עמק! זה מה שכל אחד יגיד כשהוא יסתכל על זה. תשמע, שכנעת אותי. יופי. ככל שצעקת את זה יותר חזק, ככה הבנתי את זה אז כשאתה יותר טוב. מוכר את זה ללקוח גם תצרח עליהם. אני רוצה אני אעשה שאתה את זה, תציג את זה. אנחנו עושים את זה ביחד. אוקיי, אז יש לנו את זה. יש את זה. אוקיי. אני לא רוצה. יאללה, אחרון וזהו. ודונט. כן. אחרון ודונט. כן. המזמין הבא הוא דפי מספר. דפי מספר, הספר. מכיר. יש להם גם אפליקציה. נכון, אבל זה פרסומת שהיא דיגיטלית להזמנת המוצר המקורי. הספר טלפוני. ספר כן. מ-95? כן.
עכשיו, הקווים המנחים הם מאוד ברורים. מאוד פשוט, אני חושב שאפשר להעיף את זה וללכת לאכול. אוקיי. אהבתי. דפי מספר ממשיכים לדגול בספרים המודפסים הישנים והטובים. החברה מתנגדת למהפכה הטכנולוגית ומאמינים שקיים קהל יעד גדול שעדיין רוצה לצרוך באופן קבוע את הגרסאות המודפסות. מי צריך את זה? עכשיו, הקהל יעד הזה הוא אנשים בני 17 עד 25. למה יש לו את זה הכל בטלפון? רגע. עכשיו, הם מציינים פה שאפשר להשמיץ חברות אחרות אשר משתמשות באפליקציות ואתרי אינטרנט, שירותים אשר דפי מספר מתנגדת אליהם בכל תוקף. אוקיי. זה מתחיל בקלוז-אפ על פה של מישהו. צורח. זה מעולה. נכון? זה ממש ממש... תחשבו מה זה, שפרסומת מתחילה מישהו צורח, וזהו. ואז כבר תפסת תשומת לב. תפסת את תשומת לב, אמנם לא הבנת מה המוצר וזה לא רלוונטי, כן, זה לא משנה, וזה לא יוצר צורך או רצון לקנות את המוצר. בואו נשים על זה סיכה. יש לי רעיון שנייה, אני יכול לפתח את זה טיפה? ילדה בת 13, איך אנחנו יודעים שהיא בת 13? רואים שהיא בת 13. לא, כתוב על אל תתערב כתוב לי על ברעיון. הפנים שלה, בת 13, על הפנים. לא. חץ. חץ ענק. כל הזה בת 13. תנו לי, בסדר, בסדר. אוקיי? יש לה גשר בשיניים, אוקיי? אוקיי. יודעים שהיא באזור הזה שבין 13 ל-17. קאט ללוגו. לא, ממש בן שיגעון. אני יכול לתת לך רק הערה ממש קטנה לשיפור? כן. אני שונא את הרעיון ואני לא רוצה שנשתמש בו בכלל. אני יכול לתת חץ כזה בענק. ילדה בת 13. אוקיי. עכשיו נכנס ילד בן 17, פוצץ אותו מכות. האם הוא לבוש כמו דוב? לא. כן. או! הנה, לבוש כמו דוב אוקיי. ב-CGI. זהו. אז יש לנו את זה. יש לנו. אני לא הבנתי כלום, אני לא יודע מה קורה בפרסומת הזו. אני מרגיש, בתכלס, שזה הבומבה הגדולה שלנו, כאילו. אני גם מאמין. זה הבוכתה הענקית של המשרד. אני מרגיש שזה הולך להיות מדהים. גם אני. זה הוא עושה לו עם הראש. טוב, אני מרגיש שעשינו עבודה מצוינת. כן. יש לכם משהו להגיד לפני שאנחנו הולכים לאכול דונלדס? אני חושב שאני מצטער, אני לא רוצה לקטוע אף אחד, אבל אני אישית חושב שאני ממש חכם, ואני ממש גאון. אני גם חושב ככה, עליך. אני בצדק. וגם עליך, האמת. תודה רבה. מה איתי? אתה... יאללה, דונלדס? יאללה, דונלדס. יאללה.